הגעתי למשמרת, אפשר להתחיל. Drop the mic. טוב, מה אתם מביאים לי לאכול היום? הבאתי לך את הקיטקאט, תביא לי אמבולנסיה. עברה שעה מאז שהגעתי. אז שיקרתי, זה לא באמת המתנה של שעה. זה יותר משעה? כמה? 21. אז כמה אני נראית? די, אל תגיד לי ככה. אתה לא עולה לשחק. נועה רשום. מזל טוב יפה שלי, את בחורה. לבריאות, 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 לבריאות. תודה מתוקה. קיצר, מעלה את זה. לא, אני לא מעלה. מעלה את זה. אתה קובע לי מה לעלות? חס וחלילה. יאללה, מתוקה, לכי לשחק, שמתי לך שוליים. פאטמה. מה אתם צוחקים? לא קוראים לה ג'נין, ג'נין. ג'נין? טוב שלא קראת לי סכנין, מה זה ג'נין? רציתי להגיד לך... חיים שלי, את יפה תודה. אבל אפשר עוד מחמאה? את באמת, עם כל האהבה שלי אליכם, אני רוצה להתפטר. די, זה לא בשבילי, שימי לי שוליים, תשני לי את השם. תסתפרו, לא בא לי לשים לכם שוליים, יאללה. כל היום בקשות, דרישות, מענות, תלונות, למה מה קרה? מה קרה? אתם רוצים נעליים? אין נעליים. איפה אתם רואים נעליים? לא בא לי להביא לכם נעליים, יאללה. המסלול פה, הכדור נורא כבד לי. כל הזמן אוכלים לי פה טרס. למה רשימת המתנה כל כך ארוכה ככה? כי יש פאקינג ביקוש, מה אני יכולה לעשות? לבנות לך מסלול? לא רוצה, אני לא בוא בפנאי, תמתין בתור, אתה לא רוצה להמתין, יש פה יציאת חירום, שתי יציאות יש לי לגאורי, במיוחד ללקוחות כאלה. אחרי כל הדבר הזה אני רוצה אייס קפה להירגע. אנחנו לא מוכרים את זה בתפריט שלנו, אבל אם בא לכם תבואו כל אחד תביאו לי 50 שקל, אין לי בעיה לעשות לכם.